אז מה באמת קרה בכיכר דיזנגוף בתל אביב ביום כיפור? אני רואה הרבה אתרי חדשות שמפרסמים, זה מה שהיה ככה, זה מה שהיה ככה, בואו תשמעו מי שהיה שם באמת. אז אני מגיע קצת אחרי כניסת החג, הכנות לתפילה, ואני רואה שם בלגן אטומי, לא האמנתי שיש דברים כאלה, אנשים עם מגפונים צועקים. אני מתקרב לשם ואני רואה אשכרה אנשים דתיים עם טלית, פשוט שאנשים עוברים באמצע, ככה, משני הצדדים, מפגינים וצועקים בושה, בושה, ומבסוטים ומחיאות כפיים שסוף סוף הדתיים עוזבים את הכיכר. אנשים מחלקים וויסקי ואנשים חוגגים עם בירות שהצלחנו לפרק את התפילה הזאת בערב יום כיפור. ואני כאילו מסתכל ואני אומר לעצמי, אנשים לפני 80 שנה רק דמיינו להגיע לרגע הזה במדינת ישראל. כאילו סבתות, סבים של כולנו עלו, לא משנה מאיפה, למדינת ישראל בשביל שזה מה שהם יקבלו כאילו ביום כיפור. ובאמת אני אומר, זה אפילו לא עניין של דת, זה עניין של פשוט של כבוד הדדי. ותגידו לי למחיצה שזה לא חוקי לעשות את זה במתחם הציבורי, אני מקבל. בשלב מסוים הורידו את המחיצה, אבל עדיין, למה אני אומר עדיין? כי יום למחרת, לקראת תפילת נעילה, קרה בדיוק את אותו דבר, בלי מחיצה, ואנשים רצו להתפלל, ופשוט היה שם כל כך הרבה בלגן, ובן אדם בא אליי באופן אישי, הוא אומר לי, תקשיב, אני שונא יהודים, אני שונא דתיים, מבחינתי תעופו כולכם מהמדינה הזאת. אני אומר, כאילו לאיזה מצב הגענו? כשאומרים לשמאל, זה לא קשור לשמאל. זה קומץ של אנשים שלצערי, אני לא יודע אם רע להם או טוב להם בחיים, ככל הנראה רע להם בחיים. הם בוחרים לפרוק את התסכול הזה ולעשות פרובוקציות, ולי באופן אישי זה היה מאוד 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 עצוב, וגם אחר כך כבר במוצאי החג, מצלמות ובלגנים, ואנשים רק מחפשים פרובוקציות ואיפה להתסיס. כאילו החלק שהכי היה מטורף, אנשים דתיים שבאו להתפלל ביום כיפור, ביום הכי קדוש בשנה, יוצאים מהכיכר עם דמעות. פשוט הם, כאילו אנשים פשוט חוגגים עם מגפונים ופותחים וויסקי ומציעים אחד לשני, כמו להבדיל ערבים שחוגגים פיגועים, ככה הם כאילו חוגגים, מעל אז זימברנו אותם. באמת כאילו אין פה עניין של דת, זה פשוט עניין של מינימום של כבוד הדדי, כמו שבגרמניה יודעים לכבד את יום כיפור ובארצות הברית ובכל מקום בעולם, ודווקא בישראל, אינשאללה, שתהיה לנו שנה טובה של שלום ואהבה וכבוד הדדי בין כולם.